הולה, הולה, הולה. הנה גריסה מעודכנת עם קטע של יציאה לשטח. משימה ברחוב או בצומד, שומרת על הסגנון הדרמטי, פואטי. יום בחיו של רתח מרחב חכם, השעון לא צלצל, הוא לא צריך, חתך פוקח עין אחת, בולע את השתיקה, מחשב כבר חם כאילו עבד כל הלילה, השורות על המסך מעבבות כמו זיכרון ישן, קפה שחור בלי סוכר בחלון, אור ראשון כמעט הפוך, הרחוב עדיין ישן אבל בראש הוא כבר רעש, טלפון פין קוד קצר, משהו זז במפה, דרום מזרח צומת ליד סילואן, המערכת דורשת תשובה, והוא כבר עם התיק שני מכשירים טבלת ושתיקה, רחוב קר צומת מתוחה, העיניים שלו סורקות בלי תנועה, מצלמות תגובות, עמודים רוטטים, הכל שקט אבל לא באמת, יש חריגות ותדרים, הוא לוחש והמידה עולה כמו עשן, הוא שולח החיווי מסמן מיקום, מישהו מקבל, מישהו לא, הוא חוזר בלילה, רושם דוח בלי כותרת, שם קוד שקט זמני. המסך נכבה, הוא לא באמת ישן, המסך נכבה, הוא לא באמת ישן.